ביוני 2006 תקפו מחבלי חמאס טנק ישראלי בשטח ישראל על גבול רצועת עזה. הרגו 3 מאנשי צוותו וחטפו אחד מהם, גלעד שליט, משטח ישראל אל רצועת עזה. צה"ל החל במבצע גדול ברצועת עזה, מבצע גשמי קיץ. בעוד המבצע בעיצומו, בבוקר יום ד' 12 ביולי 2006, חדרה חוליית חיזבאללה לשטח ישראל ליד זרעית ותקפה מהמערב סיור של צה"ל. 3 חיילים נהרגו ו2 נוספים נחטפו. בשעות הראשונות פעל צה"ל לאיתור החוטפים וחסימת דרכם צפונה. טנק בליווי כוח חי"ר שפעל במשימה זו עלה על מטען רב עוצמה וכל 4 אנשי הצוות שבו נהרגו. לוחם חי"ר נוסף נהרג בניסיונות לחלץ את גופות ההרוגים בטנק. לאחר מספר שעות הורה הרמטכ"ל להפסיק פעילות זו, בהנחה שהחוטפים כבר הגיעו לעומק לבנון. הפעילות התמקדה כעת בתקיפות חיל האוויר על מוצבי חיזבאללה ומפקדותיו. ארגון חיזבאללה דרש לפתוח במשא ומתן עקיף בהחלפתם של 2 החיילים שחטף והחייל שחטף החמאס ברצועת עזה ואסירים לבנונים ופלסטינים שבידי ישראל. בערב החליטה ממשלת ישראל שיש להגיב בפעולה צבאית כדי לשבור את הדפוס של חטיפת חיילים ושחרורם, חיים או מתים, תמורת מחבלים שנאסרו. יש רגעים בחייה של אומה שבהם היא מחויבת להביט אל המציאות נכוחה ולומר עד כאן. בהתאם להחלטה זו, פתח צה"ל במבצע שינוי כיוון, שהתפתח בהדרגה למלחמת לבנון השנייה. מטרות המבצע היו הפסקת הטרור מתחום לבנון כלפי מדינת ישראל, פגיעה משמעותית בחיזבאללה, העמקת ההרתעה הישראלית במרחב, דחיקת הממשל הלבנוני למימוש אחריותו, כולל שליטתו הביטחונית בדרום לבנון, והפעלת לחץ על החיזבאללה להשבת החטופים. לאחר חצות תקף חיל האוויר ופגע קשות במערך הנייח של טילי הפאג'ר של החיזבאללה. ב-13 בחודש תקפו מטוסינו מטרות של ארגון חיזבאללה בדרום לבנון, צירי תחבורה וגשרים ואת שדה התעופה בביירות. חיל הים הטיל סגר ימי על חופי לבנון. בימי הלחימה הראשונים הייתה עיקר הפעילות של צה"ל באכיפת הסגר האווירי והימי ובתקיפות מהאוויר. ב-14 בחודש תקפו מטוסינו יעדי חיזבאללה ברובע השיעי בביירות. כוחות קטנים הופעלו לחיסוף והשמדת תשתיות של חיזבאללה בצמוד לגבול. חיזבאללה החל לשגר רקטות לעבר יישובי הצפון. הצליח לפגוע באמצעות טיל מתקדם בסטיל של חיל הים, והרחיב את ירי הרקטות לעבר חיפה וטבריה. חיל האוויר השמיד את מערך הרקטות הכבדות מסוג זלזל, שהיה בידי חיזבאללה. ביום השמיני החלה במקביל לתקיפות חיל האוויר פעילות קרקעית בסמוך לגבול. גזרת גבול הצפון חולקה בין 2 אוגדות. אוגדה 91 קיבלה אחריות לגזרה המערבית, ואוגדה 162 לגזרה המזרחית. חטיבות גולני, הצנחנים והנחל החלו לפעול בסמוך לגבול ולעבר כפרים בהם היו כוחות חיזבאללה. מאמץ ראשון, ב-20 ביולי, הופנה לעבר מרון הרס בשיתוף כוח שריון מחטיבה 7, ובהמשך פעלו כוחות גולני וצנחנים בבינג' בייל. חטיבת הנחל פעלה באל-חיים ובטייבה. חיזבאללה התחיל לספוג אבדות, הן בנפש והן בתשתית, אך המשיך לתפקד, תוך שהוא מצליח להסב לצה"ל אבדות, וממשיך בירי רקטות לעבר יישובי הצפון ומרחיבו לעפולה.
מאמצים מדיניים בינלאומיים להביא לסיום הלחימה לא הניבו פרי בשלב זה. ממשלת ישראל אישרה הפעלת אוגדות מילואים, וצה"ל החל בגיוסן. ב-30 ביולי, היום ה-18 ללחימה, נהרגו בשוגג עשרות אזרחים לבנוניים מתקיפה אווירית בכפר קנה. אירוע זה הביא להגבלה של פעילות חיל האוויר למשך יומיים. צה"ל המשיך בפעילות ההתקפית הקרקעית באמצעות יחידות מילואים שגויסו. חטיבת אלכסנדרוני נכנסה בתחילת אוגוסט מאזור זרעית והתקדמה לעבר רס ביידה שעל חוף הים. למרות בעיות ציוד והספקה, המשיכה החטיבה בתנועה רצופה תוך לחימה והשלימה את משימתה. חטיבת קרמלי פעלה בכפר עית השעב, וחטיבת צנחני מילואים פעלה בכפר דבל. יחידות מיוחדות ביצעו פשיטות על מטרות חיזבאללה בעומק לבנון כדי לערער את יציבותו. חיזבאללה הרחיב את ירי הרקטות ושיגר אף כמה רקטות שהגיעו לאזור חדרה. בעת הלחימה התנהלה פעילות מדינית להפסקת אש, בעיקר באמצעות ארצות הברית, ששרת החוץ שלה ביקרה פעמיים באזור. מועצת הביטחון של האו"ם ניסתה גם היא לגבש הסכם להפסקת אש. על רקע המשך ירי הטילים, אישרה הממשלה לצה"ל לבצע מהלך קרקעי נרחב. ב-11 באוגוסט החל מהלך נרחב של 4 אוגדות של צה"ל, שמטרתו השתלטות על דרום לבנון עד לקו הניתן. לצד כוחות החי"ר השונים, הופעלו כוחות שריון מחטיבה 7, חטיבת מילואים 847, חטיבה 188 וחטיבה 401. השתלטות על דרום לבנון הייתה אמורה לנטרל את איום ירי הרקטות לעבר ישראל ולחסל את תשתית החיזבאללה בגזרה זו. הפסקת אש נכנסה לתוקפה ב-14 באוגוסט, בטרם השלים צה"ל את התמרון. במלחמת לבנון השנייה ספג חיזבאללה אבדות רבות. מאות מלוחמיו נהרגו, הוא איבד את מאחזיו בגבול ישראל, אחיזתו הצבאית בדרום לבנון התרופפה, ומעמדו בלבנון התערער. אולם למרות הפגיעה הקשה במערך הטילים של חיזבאללה, לא הצליח צה"ל למנוע לחלוטין את הירי על העורף הישראלי. במהלך המלחמה נהרגו 121 לוחמים ו44 אזרחים ישראלים. ישראל לא הצליחה להביא להחזרת החטופים בתום הלחימה, ונדרש עוד משא ומתן ממושך עד שהוחזרו גופותיהם של אהוד גולדווסר ואלדד רגב. על פי החלטת האו"ם 1701, קיבלה ממשלת לבנון אחריות על שטח דרום לבנון, ולראשונה הציבה את צבאה באזור. כוח החירום של האו"ם, יוניפיל, תוגבר וחוזק, וניתנו לו סמכויות פעולה רחבות יותר. הוטל אמברגו מלא על העברת נשק לחיזבאללה, ועל חיזבאללה נאסר לשאת נשק באזור. למרות שחלק גדול ממטרות המלחמה הושג, התעוררו בישראל שאלות נוקבות לגבי מוכנות צה"ל למלחמה וצורת ניהולה. בתחום המוכנות למלחמה, חלק מסימני השאלה הועלו על ידי כוחות מילואים שציוד החירום שלהם נמצא במצב חסר כשהגיעו להתגייס. בעיות אחרות התגלו באספקת ציוד לוגיסטי לכוחות לוחמים ששהו מספר ימים בתוך לבנון. הבעיה המרכזית שעלתה היא מידת מוכנותו של צה"ל לצורת המלחמה שנדרשה בלבנון. צה"ל, שפעל בשנים האחרונות באינטנסיביות בשטחי יהודה ושומרון ואזור חבל עזה, לא התאמן מספיק למתווה מלחמה כמו זו שהתרחשה בלבנון. לגבי צורת ניהול המלחמה, נטען כי היא הייתה הססנית ונגררת. המהלך הקרקעי החל מאוחר מדי. גדודים קיבלו משימות ששונו או בוטלו שוב ושוב. כוחות המילואים גויסו באיחור
ולא היה מספיק זמן כדי לבצע כהלכה את התמרון הגדול שצה"ל יזם לקראת סוף המלחמה. הפגיעות בעורף המחישו כי המלחמה אינה מתנהלת רק בחזית. גם לגבי מוכנות העורף ותפקוד הצבא והממשלה בתחום זה התעוררו שאלות. במלחמת לבנון השנייה הוקפץ גדוד 890 מתעסוקה מבצעית בחברון לאור החטיפה בגבול הצפון. הערב מוכוון לרמת הלוחם ומיועד להפקת לקחים מבצעית, מקצועית ומנהיגותית מתוך המלחמה. הערב מכבדים אותם בנוכחותם אלוף משנה קובי כץ, קצין אג"ם פיקוד העומק, מג"ד 890 במלחמת לבנון השנייה, וכן קצינים ולוחמים שהשתתפו במלחמת לבנון השנייה. אני מתכבד להזמין את סגן אלוף יואב ברונר, מג"ד 890, לסקירת המלחמה. ערב טוב לאלוף משנה קובי כץ, מג"ד 890 במלחמת לבנון השנייה, וללוחמים ומפקדים נוספים, משה, אנטון, גיא, זיו, במלחמת לבנון השנייה, שמכבדים אותנו כאן בנוכחותם. ערב טוב למפקדי ולוחמי גדוד 890. זהו ערב בנושא מלחמת לבנון, שכוונתי שתצאו ממנו, שאתם מבינים קצת יותר ידע כללי, קצת יותר מה היה ומה לא היה, קצת יותר על מה עשה גדוד 890. והכי חשוב, קצת יותר על מה מצופה מלוחם במלחמה ומה עובר עליו במהלכה. ננסה להמחיש בעזרת סרטים, הסברים ופאנל לוחמים מה כדאי ללמוד לפעם הבאה, בה נידרש לעמוד מול אויבינו. מקווה מאוד שתלמדו ותפנימו. בראשית דבריי אני רוצה להודות לרוני מש"קית החינוך, שיחד עם דידי מ"פ המסייעת עשו רבות להצלחת הערב. מלחמת לבנון, כמו שהבחנתם, התחילה בחטיפה, בלי התראה. חטיפה מפתיעה, ממש כמו זו שאירעה לפני כ8 ימים בצומת הגוש, ללא כל סימן מקדים. תחילה הופעלו כוחות הבט"ש, ולאחר כשעה מהחטיפה טנק של צה"ל עלה על מטען שהניחו לוחמי חיזבאללה, ו4 אנשי הצוות נהרגו. המצב הוא 8-0 לחיזבאללה, כאשר 2 מחיילינו חטופים. באותה התקופה גדוד 890 פרוס בעיר חברון ועוסק מדי לילה במעצרים וחיפושים בבתיהם של פעילי ארגון כזה או אחר. כ7 ימים לאחר החטיפה, ביום שישי בבוקר, הגדוד הוחלף במהירות והתמקם על הר חורשן סמוך לאליקים. אנחנו המ"פים והמג"ד לא ידענו על מה להתחיל להתאמן. ירי, לוחמת צווח, אימוני לילה, לשב, אורתק, או אולי הכל ביחד. משם הגדוד עלה ליישוב דישון וראה את הצפון הנטוש. אני אומר לכם, תחושה לא מדהימה לראות יישובים רבים ריקים מתושביהם. יומיים לאחר מכן הגדוד נכנס ללבנון. השיחה הבאה שתראו זהו תדריך פלוגתי קצר שבסופו אשאל אתכם שאלה. זה מרכז המחלקה תאג"ד. זה הסדר, אמרתי, פטרול מובילים, צלפים, חבלה, ובסוף חוד סוגרים. סליחה? כן, בסוף חוד סוגרים. אנחנו נעים תנועה של בין 3-3.5 קילומטר הלילה, מגיעים לו את זה יד, כובשים אותו, ושם מתמקמים. כמה דברים שאני מבקש להקפיד עליהם. ראשית, תהיה הרבה שימוש באמל"ח, באמצעי לחימה. אני מבקש לראות שעושים את זה בצורה מושכלת. פתאום פנטאון כזה שיורה מטול ולא חושב ודופק אותו במקום אחר, או כל אחד. אתם משתמשים באמצעי לחימה שהרבה זמן לא השתמשנו. לכן אני אומר, לחשוב לפני שמבצעים, לחשוב טוב לפני שיורים מפציצים. לבצע בשכל. מדברים בקשר, לדבר בשכל. זה, אני לא יודע מה, מגישים עזרה ראשונה, כל דבר צריך להפיל את ההיגיון כפתיים. נדבר במילה אחת על האויב. האויב הזה, קובי נגע בזה בשנייה, זה לא הפלסטינאים, זה אויב מתוחכם יותר שהתבצר בזמן האחרון הרבה. ב6 שנים האחרונות לא קיבל את הטיפול שמגיע לו, ונוכח הפעילות שלו והמבצעים שהוא ביצע בזמן האחרון ופגע בעורף, הוחלט לבצע את הפעילות הזאת. אבל מה אני אומר, האויב חכם, ולא כל מה שאנחנו רואים זה בדיוק מה שקורה. ולכן לחשוב, לא לפעול אינסטינקטיבית, לפעול זריז, אבל לפעול לאחר מחשבה.
לא לפעול סתם. זה לא שאני מזלזל באיו"ש, אבל פה זה לא איו"ש, זה האויב מתוחכם יותר. מבחינה בטיחותית, אני אומר, אני מבקש בדן צעירה כל הזמן, לא יכולים עושים כדור בקנה, ישנים עם כדור בקנה, הרבה עם כדור בקנה. מקלריסטים, כל נשק שיש לבדן צעירה, תראו שאנחנו לא יודעים כזה מבצע מורכב, אנחנו פוגעים בעצמנו. ודברים נוספים, אחד זה הרב"ק שאנשים צריכים פה, במידה וכבר יש אירוע, צריך לראות שערך הרעות בא לידי ביטוי, עוזרים אחד לשני ומבצעים את המשימה, או מבצעים את ההתקלות על הצד הטוב ביותר. התקלות על הצד הטוב ביותר זה שהמחבלים שוכבים מתים. לסיכום, בשלושה ימים האחרונים, אני לא יודע מי מכיר ומי לא מכיר, היה לי כמה שיחות עם ההורים שלכם. רובם הם יזמו את הקשר. יש כאלה שאני יזמתי את הקשר אחרי שהם השאירו לי איזה 6-7 הודעות. לכן אני אומר, המשימה העיקרית, מעבר להשתלט על הרכס שעליו אנחנו צריכים, היא להחזיר את כל הלוחמים הביתה בשלום. אני לבד לא יכול לעשות את זה, זה צריך להיות משימה של כולם. לעזור אחד לשני, לכוון את הנשק כמו שצריך, לפגוע במחבלים, לחסוך בתחמושת, להיות ערניים. להיות ערניים. זה לדעתי המפתח לנצח. כיוון שאין שאלות, אנחנו עולים לאוטובוסים, שיהיה הרבה בהצלחה ושניפגש פה עוד כמה ימים. היה חסר לנו מודיעין על מיקום האויב. איך הוא ערוך, היכן מלכד בתים, באיזה אמל"ח הוא ישתמש. עם זאת, היה רצון להעביר ללוחמים את הסיסמה המוכרת. לא נחזור מבלי לבצע. לקח ראשון לרמת הלוחמים, איסוף המודיעין, השימוש במשקפת, בטריג'יקון, התצפית לתוך מבנה וההבנה שהוא שורץ מחבלים, זוהי אחריותנו. מהמג"ד ועד אחרון הלוחמים. אל תצפו שהקמן יסמן לנו בתים ממולכדים. אנחנו שנתצפת ונראה אויב, נבין היכן הוא פרוס ומה האמל"ח העומד לרשותו. כך גם בתדריך שראיתם, מודיעין מינימלי. הלוחמים הם אלה שדיווחו על האויב והשמידו אותו. בכניסה הראשונה הגדוד נכנס יחסית כבד. ניווט למרון הרס ועמו ראשון התמקם במבנים. זיהה אויב ונתקע לראשונה במחבלי חיזבאללה. בהתקלות הראשונה נפגע לוחם מאחד החפ"קים בזמן שתפס מחסה בצורה לא מבצעית מאחורי מזרון. לא מומלץ. לקח שני לרמת הלוחמים. כאן לומדים בפעם הראשונה שחלק מאחריות אישית זה תפיסת מחסות. לוחם שלא תופס מחסה טוב חוטף כדור ברגל במקרה הטוב ומאלץ את הגדוד לעסוק בפינוי. הלקח השלישי, בהמשך הלחימה זיהינו שלוחמי חיזבאללה שונים במקצת ממטרות הקרטון בבח, במטווח ובתרגילים. האויב זז מהר ממקום למקום, מתחבא, יורה ותופס מחסות. כאן הלוחמים למדו על חשיבות הכלייה והתגובה המהירה אל מול אויב. עלינו להיכנס למצב מהר ולפגוע במרכז מסה. לרוב אין הזדמנות שנייה. לוחם יוצא למלחמה עם נשקו האישי. במידה ונשקו האישי מאופס או לא מאופס, נקי או אינו נקי כראוי, הוא אינו פוגע. אני מצפה שהדבר יבער בעצמותיכם. תחילה החטאנו מספר מחבלים, אך במהרה חיילינו סיגלו לעצמם כשירות כליאה טובה וגבו מהאויב מחיר יקר. למה? מזל אחי? היה לי שם מה? תראה, זהו טוב. מה אתה? זה הציוד של ניר שאולי יציל את כולם ברכישת משהו. אז מה, אדם דרזנין בסוף הצליח להוציא את החוליה שהוא כל כך ציפה להוציא ללבנון. אבא אמא, שר, אני אוהב הוציא את הנייר מהפלסטיק? כן, ואז הנייר עושה את האבוג'י והכנה, אני פותח מהניסיון של השבוע וחצי האחרונים אנחנו מבינים שיש פה לחימה. זה לא הקצבה של שכם, וזה לא בלטה, זה לא שני מחבלים עם רובי קלאץ' יורים עלינו מסמטה, למרות שגם שם יש סכנות לא פחותות וגם שם עמדנו באתגרים משמעותיים.
זה לחימה אל מול אויב שהוא אמנם גרילה, אבל מתנהג ביכולות שלו ובאמל"ח שלו כמו צבא סדיר. לבוד! כל החוד להרים ידיים, כל החוד, כל החוד. צלח, גם אתה מהחוד, להרים ידיים. מלאקו! לילי! מלאקו! קדימה, עוד פעם, סליחה. הגצתי 2, בחייך. מוכן? יש? 3, צלם. 2, 1, חזק! איזה יופי. תוריד מפה בטוח, מלמעלה. מהבניין הזה. אתה שומע את הערב שהוא למעלה והוא קרוב. גדוד 890 עבר בין הכפרים בינצ'בל, הייתה השי, בטירי, ביקור נוסף בבינצ'בל, דבל, קאוזה ועוד רבים אחרים. בכפר הייתה השייב, מחלקה מהפלוגה המבצעית השתלטה על בית, ולאחר כ10 דקות שהיא נמצאת בו, נכנס מחבל בדלת, ירד צרור ארוך והרג את סמל ראשון מייקל לוין. הלקח הרביעי לרמת הלוחם הוא הבטחת כוחותינו. שילמנו מחיר יקר על השיעור הזה. שיעור שעלה בחייו של לוחם. כאן המקום להגיד לכם. הבטחת כוחותינו תלויה בלוחם ובחבריו למחלקה. מאותו אירוע הבינו הלוחמים שמחיר האדישות וחוסר ההבטחה גבוה מאוד. נהרג לוחם, בשל כך נפגעה רוח הלוחמים האחרים. בנוסף על כן, לוחמים רבים נאלצו לחזור לארץ לפנותו, ולא התעסקו בלתאר את הייתה השייב. הלקח החמישי והאחרון, בהמשך הלחימה היו מקרים רבים של מפגשים עם אויב. התקלויות קצרות וארוכות, פשוטות ומורכבות. התקפות מחבלים על מבנים שהשתלטו עליהם כוחותינו ועוד. באחת ההתקלויות בכפר בינצ'בל, אחד מלוחמי החטיבה ירד טיל לאו לעבר מחבלים. לוחם שעמד מאחוריו נשרף ונפצע קשה. זוהי פציעה הנובעת מחוסר מקצועיות בסיסית. הרי ברור לכולנו שלא ניתן להימצא מאחורי לוחם היורד טיל לאו. לוחם נהיה מקצועי כאשר הוא בוחר בכך. לא יעזרו עשרות שיעורי מפקדים. אתם הלוחמים נדרשים להיות בקיאים ומיומנים באמל"ח המחלקתי והפלוגתי.
בהפעלת הרימון בצורה מהירה, בשימוש במקלעים ובאמצעי התצפית השונים. זוהי אחריותנו המפקדים, אך יותר מכך, אחריותכם המלאה לוחמים. לסיכום, בשיחה זו ניסיתי להסביר לכם שלא מספיק להתנדב לשירות משמעותי של 3 שנים בגדוד 890. אנחנו נמצאים במקצוע הדורש בגרות, אחריות, ראות לוחמים, דבקות במשימה ולבסוף חתירה למגע. ננצח את האויב כאשר הלבנה הבסיסית, המחלקה, תהיה חזקה, מקצועית וערכית, בה לוחמים תומכים ומשלימים אחד את השני. מעריך את עשייתכם ומצפה שתלמדו ותיישמו. תודה וערב טוב. השיבולים הכפופות ברוח. תני לו לחלוץ את נעליו, לרוץ להשתובב עם הרוח. תני לו לשרוק ולזמר, לדלג על אבני דרך. תני לו לחיות כפי שחי, אל תיתן צפיות, כי הוא הלך כציפור לדרום. שובי לי מאחור, כי את יודעת, אהובך לא יחזור אליי. שלחי אותו, תני לו ללכת לחופשי, אף כי יודעת שלא יחזור אלייך. שלחי אותו, תני לו ללכת למקומו, השיבולים הכפופות ברוח. ציפור לדרום, שובי לי מאחור, כי את יודעת, אהובך לא יחזור אליי. שלחי אותו, תני לו ללכת לחופשי, אף כי יודעת שלא יחזור אליי. הפלוגה מוקפצת למלחמה מחברון. אנחנו בדיוק באותו זמן היינו בתל רומדה ועברנו לקו חרסינה, שומעים על החטופים ואנחנו לוקחים את החיילים ומתחילים לתרגל אותם בתרגילי כיתה קצר. הרבה פעמים מדברים על נוהל קו ארוך והכנות שיהיו, שם היה מאוד מאוד קצר עם כמעט 0 הכנות, כמה תרגולים שעשינו באליקים בלילה, מטווחים, וכבר ביום ראשון בלילה מצאנו את עצמנו מתחילים לנוע. האמת שכן, כשכבר הגענו לאליקים אז ככה ברונר מאוד דרש מהמממים, וגם המממים דרשו מאיתנו כמה שיותר ככה לחפש בקיטבגים שלנו. לי באופן אישי ככה היה כל מה שהייתי צריך, זאת אומרת היה לי גם בציוד האישי, אבל מי שהיה לו חוסרים, כי במהלך השוטף בגדוד היה לו חוסרים, אז יכול להיות שהוא היה לו חוסרים כשהוא עלה.
מים. הרבה מאוד מים. הרבה מאוד תחמושת. בכלל, כל האמצעי לחימה. אמצעי ראיית לילה, סוללות, קשר. מה לא? האמת שעוד קודם שחוצים, כולם מתלהבים, ככה לפני שאנחנו עולים בחברון, יש נכנסים בלבנון, הרי מי לא רוצה להרוג מחבל, אבל ככל שהם מתקדמים קדימה ושומעים את הנפילות של הקטיושות ושל הסאגרים, לא יודע אם סאגרים, אבל כל הטילים שהיו שם, ואתה שומע שנהרג פה ובמגלה נהרג ובכל גדוד כזה או אחר פתאום נהרג, אתה פתאום מתחיל להבין שאתה צריך להיכנס כי אתה צריך בעצם להגן על עם ישראל. הרבק תמיד נשאר, אבל אתה כבר לא עושה את זה בשביל להרשים. לכן כשאתה נכנס, מצד אחד אתה פוחד, אתה יודע שזה אולי תהיה הפעם שאתה נכנס. הקרב השני, הקרב אולי הכי קשה שהיה לנו, זה הקרב בעית השייב. הקרב בעית השייב, נכנסנו אליו ברביעי בבוקר, ערב 9 באב, הראשון באוגוסט 2006. אנחנו נכנסים עם נוהל קרב מאוד קצר, שכמה שעות לפני זה אנחנו מקבלים שינוי משימה. במקום ללכת לצד המערבי של עית השייב, אנחנו תוקפים את המרכז, את הקסבה של עית השייב. נכנסים לשם בבוקר ומהר מאוד מבינים שזה הולך להיות משהו מאוד מורכב. קרב פנים אל פנים, הרבה מאוד מחבלים בתוך עית השייב. התוכנית הייתה לקחת בתים מסוימים, אבל מהר מאוד התוכנית משתנה ואנחנו מקבלים בכלל בתים אחרים לקחת. ישר בדקות הראשונות כבר התקלות עם מחבלים, מצליחים לפגוע בשני מחבלים ממש בדקות הראשונות ולהרוג אותם. את הפצוע הראשון של הגדוד, אני אומר פצוע ברמה של שאתה מבין שוואלה מישהו פה כנראה לא בטוח שיחזיק. זה היה בקרב בעית השייב. תמיד הייתי עם מכשיר קשר, היינו עם מכשיר קשר. אתה רואה את הלחימה של המבצעית, אתה רואה את הלוחמים עוברים, אתה שומע את המחבלים יורים מטר, אתה שומע את הטילים, את הסאגרים עפים לך מעל הראש, ואז אתה שומע שיש פרח בגדוד, בפלוגה המבצעית, אתה שומע את זה בקשר, אתה שומע שצריך רופא שהמצב שלו מאוד מאוד קשה. מיד דקות אחר כך אתה כבר שומע שזה הלם, כי וואלה, אתה יודע שכבר זה לא רק להרוג מחבלים בלבנון, זה לא רק להתקדם, זה גם פתאום לסחוב את הגופה של מייקל. צריך להבין שבמצב כזה, אם אתה פצוע, אז אתה לא באמת פצוע. זאת אומרת, אתה כאחד האדם, כאחד הלוחמים, זאת אומרת, זה לא נחשב פצוע. במצב הזה אתה צריך לסחוב. ומצד שני, גם יש לך כוחות שאין לך באימון. זאת אומרת, אתה לא אומר, וואלה, מתי נצא, ואתה חושב כבר על הפריסה של הרס"ר בבח, אלא אתה יודע שאתה צריך כמה שיותר מהר לקפל את הפצוע, ויש רבק, יש הרבה רבק, אף אחד לא מנסה הרגשה להחזיר, להצליח במשימה, להגן על החיילים שלך, על הפקודים שלך, ולהצליח. מה שנקרא, לשרוד ולא להיפגע. אלו המחשבות. פחות, אין זמן לחשוב יותר מדי. אם לא חושבים טכני ולא חושבים משימתי, אני חושב שאי אפשר לנצח אפשר להגיע למשימה ולהצליח במשימות. מכוונים איפה שיכולים, בסוף בכוונה אני אומר לוחם חיזבאללה ולא מחבל ולא זה, כי מה שנקרא הם היו כלוחמים לכל דבר, לבושים, מסודרים, אמיצים, נלחמים כלוחמים ולא לא כמו מחבלים, לפחות אלו שאנחנו פגשנו. וזה לא דמות קרטון במטווח שהוא עומד כמו שהוא, וכשיורים אז בוחרים אם לירות בראש או לירות בגוף או לירות בחלק
זה קצת שונה, איפה שזה מתאפשר, או איפה שמנסים לפגוע בצורה כזו או אחרת. אני חושב שהייתה אווירה, זה קצת קשה במלחמה, כי אתה נפגש עם שאר הפלוגות רק או ביציאה או בכניסה. בתוך המלחמה לא רואים אחד את השני. ממש יכול להיות מצב שאתה חולפים אחד על פני השני, או שרואים ממרחקים גדולים, אבל אני חושב שבתקופת המלחמה הייתה אווירה של כולם רוצים לתת 200% עבודה, הרבה יותר חברות, הרבה יותר קרבה. מוטיבציה מאוד מורגשת אצל החיילים. רוב המלחמה לא ישנים בצורה סדירה. זאת אומרת, זה לא שיש לך את השעות שינה שלך ואתה יודע מתי... אז רוב הזמן אתה מאוד עייף. אתה סוחב המון משקל, אתה אוכל לא בצורה מסודרת, אתה שותה מים שהחלרת קודם או שסחבת אותם על הגב כמה ימים. אז מאוד מאוד עייפים. זה גם תשישות פיזית, אבל גם תשישות של הרבה מתח נפשי שלך ושל החברים שלך. ברמת היחידה, ברמת גדוד 890, כן. אני חושב שהתחושה הכללית אז של המלחמה לא הייתה כזאת במדינת ישראל, אבל ברמתנו, ברמת הפלוגה או הגדוד, אני חושב שכן. אני חושב שביצענו את המשימות טוב מאוד. כמעט תמיד הבנו את המשימות, מה מצופה מאיתנו, ואת הגמישות שהיינו צריכים לייצר כל הזמן בתוך המלחמה. אומרים לך, לדוגמה, אומרים לך, נכנסים ל-72 שעות. וצריך להיערך ל-72 שעות. אתה צריך לסחוב איתך מים ל3 ימים, ואוכל ל3 ימים, תחמושת וקשר וסוללות וכו'. אבל מתישהו ביום השני או לקראת סוף היום השלישי, כשאתה חושב שחוזרים, אז אתה מגלה שזה רק עוד 72 שעות מעכשיו. זאת אומרת, צריך הרבה גמישות ואיך לקבל את ההספקה וכו'. אבל כן, אני חושב שבסוף עמדנו במשימות איתנו. בתוך החיים של חייל מתאמן בשירות סדיר, אז המפקד שלך הוא מניאק. אבל בסוף, באמת כל האימונים וכל המפקדים המניאקים האלה, כמו שאני תופס אותם, את המפקדים שהיו לי, הם ניסו כל הזמן להכשיר אותי להיות לוחם יותר טוב, ולהיות כיתה יותר טובה, ומחלקה יותר טובה, או פלוגה יותר טובה, בכלל יחידה יותר טובה, לרגעים האלה, לרגעים של מלחמה. שהיו במלחמה זה עם חיילים שעד שבוע לפני המלחמה, חיילים ותיקים, שעד שבוע לפני המלחמה דיברו איתי כמה הם שומרים ומה הזכויות שלהם, בסוף במלחמה התגלו כגיבורים. המלחמה הזו מאוד חיזקה את הביטחון שלי בחיילים. אני חושב שהפלוגה מאוד התחזקה מהמלחמה. בסוף ידענו שאיפה שיהיה קשה, יקראו לצנחנים, לגדוד 890, ובאמת קיבלנו את המשימות המאוד מורכבות והמאוד קשות. זה אתגר גדול, כי גם אתה צריך להיות מקצועי, ומצד שני צריך הרבה להתעסק במה קורה אצל חיילים. סיפרתי על חיילים שעשו מעשה גבורה, מאידך היו חיילים שהיה להם קשה. יצאנו ונכנסנו, חיילים שהיה להם קשה להיכנס, חיילים שפחדו, כולם מפחדים. אבל היכולת בסוף לקחת את החיילים, להתגבר על הפחד ולהיכנס שוב, היא מאוד קשה, ובסוף אנשים מצפים שתהווה דוגמה אישית, שתלך ראשון, שתוביל, במספר מקומות אתה צריך להיות ממש בראש, זה מה שחיילים מצפים ממך, ובמלחמה יותר מכל... אחד הדברים החזקים במלחמה באמת זה החברות, וככל שמחלקות היו יותר חברות בתוך המחלקה, כך אני חושב שהם תפקדו יותר טוב. אני חושב שדווקא המחלקה הוותיקה, שבעבר התלבטנו מה לעשות איתה, אני במלחמה כל הזמן המחלקה הוותיקה נעה מקדימה. מחלקה שהייתה מורכבת משמעתית לפני זה, בסוף במלחמה אתה סומך על הוותיקים, הוותיקים מקדימה, הם מובילים, הם החיילים הכי מקצועיים בגדוד. וחשוב לדעת, זה לא חיילים ותיקים שפעם היו עציצים, זה חיילים ותיקים, הם מובילים את המלחמה. לאותה מחלקה, תפסתי אותה באמצע הקרב בית השייב, אמרתי להם נצא כולנו בחיים,
יום העצמאות אחרי זה עליי על האש, ובאמת קיימתי את זה. יצאנו והזמנו את כולם לעל האש, ועד היום אנחנו בקשר מאוד טוב. אני צונח, מרחף וצורח בקולי קולו. אני צונח, ומתחתיי צומח מענה. את השאלות הראשונות אני אשאל, בהמשך ישאלו שאלות כאן מן הקהל שמעניינות את הלוחמים. השאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אתכם, זה במידה והיה לכם שבוע עכשיו להתאמן לפני המלחמה או לאמן את החיילים שלכם, במה הייתם בוחרים להתאמן? טוב, ערב טוב לכולם. אני חושב שבאמת, אם היה לי באמת עוד זמן לאמן את החיילים, אני חושב שהייתי מאמן אותם במשקלים. בסוף באותה תקופה, ואני יודע שהיום התקופה היא קצת אחרת, אבל התקופה היא בבח, כמה שזה נשמע לכם מוזר. היינו עושים איזשהו אימון, והרתק היה מגיע לרתק בג'יפים. זה קצת מצחיק, אבל מקלריסט, מקחיסט, לא הרגיש את זה על הכתפיים שלו, עד איזשהו ארגון גדודי, או עד המלחמה. הוא לא יודע מה זה תיק משקלים. הוא היה מגיע לגבעת רתק, והמקלר היה מחכה לו למעלה, כולל גם 50 רימונים. וזה משהו שהתחבר לי ברגע שעשינו איזושהי חטא פלוגתית לפני שנכנסנו פנימה, בכניסה הראשונה, ומישהו שם, וזה לכם הלוחמים, מישהו שם את הציוד הכבד, כי זה הגיוני, בתחתית של התיק, למטה, כי מן הסתם את הכבד נשים למטה, שהוא לא ימעך את הדברים הקלים, נכון? אבל זה, מי שסחב טיפה משקלים יודע שציוד כבד שמים למעלה כדי שיהיה לה כתפיים. אבל זה דברים שלומדים אותם כשעושים אותם. אני יודע אגב שהיום זה אחרת, אבל פעם, בתקופה יש לבח, שמה שנקרא, כנראה הצבא קצת היה לו קצת קשה באימונים, קל בקרב. אז מה שקרה זה קל באימונים והיה קשה בקרב. ואני חושב שבזה הייתי משקיע אחרת. אני הייתי משקיע קודם כל במסגרות הקטנות. אחד, כי המ"פים מן הסתם יהיו עסוקים מאוד בנוהל קרב ובהכנות למלחמה עצמה. ודבר שני, שמלחמה בעיקר מול גרילה, זה בסוף הרכב של הרבה קרבות קטנים, של מסגרות קטנות, והלוחם בקצה הוא מאוד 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 חשוב. אני אתן דוגמה למשל, שמצד אחד לוחם נפצע ומצד שני זה גם אפילו הציל את החיים, באיזה לחימה בתוך בית, לוחם מהמסייעת, אני הייתי במרכז הסלון וחילקנו פקודות שם, וראיתי שהלוחמים קצת מאוססים, עמדתי כמו איזה גנרל באמצע הסלון עם צעקות ופקודות, ולוחם מטוליסט של המסייעת ירה מהזיק של החלון, במקום להיות מכונס בצורה כזאת, ירה בצורה כזאת, אני מאחוריו, קיבל כדור של קלאץ' במרפק, המרכז מסה שלי ניצל, היד שלו כמעט הלכה לגמרי, אבל זה הדברים הקטנים של מקצועיות הלוחם, בזה הייתי מדגיש יותר, ובמסגרות הקטנות, כיתה, מחלקה. טוב, השאלה הבאה, באימון אנחנו מתעסקים הרבה במשמעת מבצעית של לוחמים, במתח המבצעי. הייתי רוצה לשמוע איך הייתה המשמעת והמתח המבצעי של הלוחמים במהלך המלחמה, וכיצד שימרתם את זה בהשעיות בבתים ובתנועות. אצלי זה היה קצת שונה. אני התחלתי את המלחמה בתור סמל, ומהר מאוד כל שרשרת הפיקוד שהייתה מעליי לא הייתה כבר, והפכתי להיות בן רגע בלי קורס קצינים, בלי שום הכנה, חודשיים לפני שחרור, שאני רוצה כבר להגיע הביתה ולסיים. הפכתי להיות מ"מ באמצע לבנון, מלחמה על הראש, עם חיילים שהם המחלקה הצעירה בפלוגה של גיא במבצעית, ולא כל כך ראו יותר מדי פעילות מבצעית. אז בתוך הבתים אתה מגיע,
מנסים לשמור כמה שיותר על רמת מבצעיות גבוהה, מנתח את השטח, מכין את השמירות שלך למהלך השהות שלך, אתה לא יודע בדיוק כמה ימים אתה תהיה ואם תישאר באותו בית, ומתחיל לשמור על סבב כלשהו של שמירות של מוכנות למה שקורה, וקרה גם כל הזמן שמרנו שם על דריכות ועל... אני אמשיך טיפה מה שזיו התחיל להגיד. אני חושב שדבר ראשון, נושא הסבבים הוא נושא חשוב. המלחמה זה לא מבצע שאנחנו נכנסים ועובדים עכשיו לילה שלם וכולם ערים, כולם ערניים, כולם פעילים, אלא צריך להבין שנכנסים לבית ויש לנו עוד יום, עוד יומיים, 3 שבוע, חודש, כמה שזה לא יהיה, וצריך לחלק את הכוחות. כוח שהולך אחרי שהכנו הכל התכוננו וביצענו כל מה שצריך לטובת ההבטחה של המקום שאנחנו נמצאים. מי ער, מי הולך לנוח, וגם לנוח זה חשוב. צריך לשמור על הכוחות, גם נפשיים וגם פיזיים, בדרך המנוחה זה חשוב, ומן הסתם כל עניין סבבים הוא קריטי. בנוסף לזה, תמיד המתח הוא יורד עם הזמן, וראינו את זה לא רק בלבנון השנייה, אלא בכל מיני מקומות. עם הזמן, לאט לאט, מתחילים להיכנס לסוג של שעננות כזאת, ופתאום זה לא נראה מפחיד כל כך, ופתאום זה לא זה, ועם הזמן חייבים לתחזק את הדבר הזה בדרך המשמעת, בדברים הבסיסיים שאנחנו עושים גם בשגרה. בסדר? דבר פשוט כמו ניקוי הנשק בצורה מדורגת בבוקר, זה יכול, מה שנקרא, טיפה להכניס אותנו חזרה למסגרת ולשמור טיפה למתח ולבצע שיחה כזו או אחרת. כל מיני דברים קטנים כדי לשמור, ולא רק מה שנקרא להירקב כשיש לנו זמן חופשי ואנחנו לא בעמדה, אז להיזרק על התיק לאחור וללכת לישון. טוב, לגבי מתח מבצעי, יש איזושהי אמונה כזאת שאתה חייל, ברגע שתגיע המלחמה, אז מה הבעיה? אדרנלין, זה כבר החזיק אותי, אני כבר אהיה בסדר. אז לא, אני רק יכול לדבר איתכם על ההתחלה. ברגע שחוצים את הגדר, החבר'ה בשנייה הראשונה, כן, אז יש מתח מבצעי, מפחדים, עוד רגע מישהו יורה. ואז קולטים, 100 מטר עוברים, 200 מטר עוברים, 300 מטר עוברים, כבד על הכתפיים, ואף אחד לא יורה. הכל רגוע, שקט. זה ממש מרגיש כמו איזשהו תרגיל ארוך. הולכים, ואז עוברת עוד שעה ועוד שעה, ואז אתה פשוט מרגיש את התרגיל. ואז גם ככה זה נראה. זאת אומרת, בסוף המתח המבצעי יורד, ואנשים שיורדים במקום, מה שנקרא להבטיח, ובאמת צריך להבטיח, כי בסוף מישהו יכול לראות עליך, אתה בעצם גם מוריד את העיניים מהכוונות, כי זה מרגיש כמו תרגיל. זה לא נראה אמיתי. והבעיה היא שהראשון שבדרך כלל יורה גם הוא זה שהוא מפתיע, והוא גם יש לו מה שנקרא את היתרון. אז כשמדברים על מתח מבצעי בזמן מלחמה, לא בזמן איזה מבצע קטן שעכשיו אנחנו באים למעצר או איזה פשיטה על בית, מבצע ארוך זה משהו שהוא מאוד קשה לבצע. כי זה באמת ארוך וקשה, ולשמור על מתח מבצעי לאורך זמן הוא קשה לאורך זמן. טוב, אני אמשיך את גיא באמת בקצרה. אין גלות. מחלקה טובה או מסגרת או חייל טוב באימונים, בשגרה, הוא לוחם טוב במלחמה. אין פה, פשוט זאת המשוואה. מעטים המקרים שבהם הלוחם החפשן מתגלה כלוחם ההירואי. זה יכול להיות, אבל מעטים המקרים האלה. אין כשתבוא המלחמה ואין. מה שלומדים באימונים זה באמת, זאת המציאות. חיילים, גם אני ראיתי חיילים אם זה בחברון או כל מקום אחר, שכל מה שהיה מעניין אותם לרדת מהסיור זה ללכת למועדון הפלוגתי או לשחק את הפלייסטיישן או כל מיני דברים אחרים,
זה גם מה שהם רצו במלחמה. כבר קרה מקרים שבאתי באיזה חייל כזה שתוך כדי קרב הוא אפילו לא יוצא, אני שואל אותו מה הסיפור, הוא אומר אני כבר מת לחזור לפלייסטיישן, כך הוא אומר. ולכן אני אומר, כמו באימונים ככה בקרב, זה אמיתי. כשהמפקדים אומרים לכם את זה, זה אמיתי. ככה אתם צריכים להסתכל על זה, וכל לוחם שהוא טוב בשגרה יהיה גם טוב בלחימה. שאלה הבאה נוגעת לתחום הציוד והכנות ללחימה. כמה זמן לקח לכם להכין את הציוד, והאם כשיצאתם בסוף היה לכם את כל הציוד שהיה דרוש לכם להילחם? היינו בחברון, קיבלנו התראה, אני מאמין ביום שישי, תוך כמה שעות עלינו צפונה לאליקים. ציוד, היה לנו את הציוד של כמו באיו"ש כל דבר, קיבלנו קצת תיקי לואו להעמיס עליהם תחמושת ואוכל. קיבלנו את הציוד הבסיסי, לא קיבלנו משהו שלא היה, קיבלנו את הציוד הבסיסי שהיה לנו גם בשוטף. לא מרגיש שהיה חסר, אני הייתי סמל של מחלקת הצלפים, יצאנו בפעם הראשונה עם ה-M24 ועם הברט, הבנו שהם לא יודע עכשיו אם יש את זה פה בגדוד, אין את זה כבר. אז היה קצת פחות רלוונטי. ההתגלויות היו מטווחים יותר קצרים, אז הברט מגיע לטווחים יותר ארוכים, אז כבר בכניסה השנייה לא לקחנו את זה. וזהו, מבחינת ציוד היה לנו מה שהיה, לא קיבלנו אקסטרה או דברים נוספים, היה מה שהיה, ועם זה נלחמנו והיה בסדר. לרבות מה שלא תכינו בשגרה פשוט לא יהיה. בסדר? אנחנו מכירים את החיים גם, כשקורה משהו, אז א' מזרמים הרבה ציוד חדש ודברים נוספים ועוד תחמושת ועוד דברים ודברים שלא היו, ומתחילים להתעסק בהסמכות ולחץ ופקודות ועניינים, ואין זמן להתחיל לשפצר, אין זמן להתחיל לסדר, אין זמן להתחיל לתאם את הדברים. מה שלא תכינו, ואני יודע שבגדוד עכשיו יש מכולות חירום וכולי, ותיקים וכל אחד, אם זה אישי ועם דברים לרבות משופצרים ומסודרים, וזה מה שצריך להיות, כי לדברים האלו לא יהיה זמן בטוח. דברים חדשים שתקבלו, מן הסתם צריך לשפצר ולהכין מקסימום הכנות, יכול לעכל הרבה בזמן אמת. טוב, שני דברים שהייתי חושב שצריך להיות לפלוגה בתקופה כזאת. דבר ראשון, ציוד לנסיעה הרבה יותר נוח, בסוף כל הציוד על גב הלוחם. גם כולל הטסות למיניהם שהן מוצנחות עם ציוד, אז גם שם זה הגיע לנו פקיד בקימבט, שזה משהו שהוא די קשה לסחוב בזמן לחימה. והדבר השני הוא נוטט אפקטיבי, כי בסוף ברמת הפלוגה לא היה נוטט לטווח ארוך. אני יכול להגיד לך שהיה את הסיפור בבינג'בל פעם אחת, שראינו 3 לוחמים מטווח של 900 מטר, אני לא זוכר מי זה היה RPG מטווח, RPG עקיף. לא שריף היה את RPG עקיף, אני לא זוכר. מי שהיה RPG עקיף. זה היה קצת... אבל כן, אז זה איזשהו נוטט אפקטיבי, אבל זה הכל. שאלה הבאה נוגעת למפקדים. האם רואים את המ"פ, האם רואים את המג"ד תוך כדי הלחימה? כי המ"פ איתך עד שהוא מקבל כדור. כן, אתה נכנס, אנחנו התחלקנו, מ"פ לקח 2 מחלקות וסמך מ"פ עם עוד 2 מחלקות. ראינו אותם בלחימה, היינו איתם. אצלי גם המ"פ וגם הסמך מ"פ נפצעו, כך שהיה לנו מ"מ שתפס פיקוד על הפלוגה, ואז היינו עם המג"ד בבית. הצמידו אותנו למג"ד. זהו, הלחימה אתה נבלע איפה שאתה, עם מי שמספרים אותך בהתחלה. אנחנו היינו מחלקה צעירה, אז שמו אותנו עם המג"ד בבית, וזהו. א' רואים, ב' חייבים לראות, אחרת משהו לא בסדר. אם לוחמים מקדימה לפחות ברמת המ"פ, מ"מ לא נמצאים מקדימה, לא נמצאים איתם, ואנשים לא חשים אותו, אז יש פה בעיה.
אני יכול להגיד שבהכרח הרגשנו את המ"פ, ואני חושב שגם החיילים שלי הרגישו אותי, לפחות אני השתדלתי להיות תמיד מקדימה ויחד איתם ולהוביל לרבות, וזה חשוב, חשוב בעיקר גם לתחושה של אותו לוחם, כי גם בזמן האמת שקורה אירוע, ההרגשה של לוחם היא שונה כשיש לידו מישהו שלפחות אני מקווה שהוא יכול לסמוך עליו ולהסתכל עליו, ולרבות גם הוא לא יודע מה לעשות, פשוט לחכות אותו. זה אחת הסיבות העיקריות דעתי שמפקד צריך להיות מקדימה ולהוביל את החיילים. קודם כל, בלחימה מהסוג הזה, גם בלבנון השנייה, הלחימה הייתה מאוד ריכוזית. זה לא עכשיו פלוגה פרוסה על איזה כמה שלוחות ומסתערים, ולכן רוב המשימות הן היו משימות פלוגתיות, למ"פ, לסמך מ"פ, ותמיד כחפ"ק, תמיד היינו שומעים אותם, תמיד הם היו גם בחזית. שחורי ששמעתם אותו, שראיתם אותו בסרט, גיבור אמיתי, זכה חבל על הזמן. גם ברונר חילץ את גיא בצורה חזקה, ואני חושב שהמפקדים היו תמיד בחזית. צריך להגיד, אני הייתי קצין אג"ם של קובי במלחמה. כל פעם שהיה איזה אירוע, אז הוא היה מתחיל עם הקשר פה, חפ"ק עם עניינים, אני הייתי בורח, מתחיל לראות, זה לאיפה אתה? אני אומר, עזוב אותי, תן לרסס, מה אני עכשיו אתחיל עם הקשרים? אבל המ"פים תמיד היו, המ"פים, הקצינים תמיד היו בחזית. אני אגיד רק מנקודת מבטו של מ"פ, אז כן, את המג"ד שומעים הרבה וזה חשוב. המג"ד גם מדבר המון בקשר, גם מסביר מה קורה, את תמונת מצב. חלק מהזמן גם הסמג"ד היה איתנו, אז גם הסמג"ד נותן את תמונת מצב ומה קורה מסביב. ואפילו גם את המח"ט הרבה פעמים שומעים בקשר, שזה גם חשוב. לא יודע אם אתם יודעים, אבל המח"ט שלנו היה איתנו, נראה לי, שזה המח"ט היחידי שהיה בשטח. אז גם אותו שמענו הרבה. אני מזמין את חיילי ומפקדי הגדוד להגיע למיקרופון, להציג את עצמכם ולהפנות את השאלות שמעניינות אתכם כאן את חברי הפאנל. כמה חיילים חמודים. כולם ביחד. אליקים קרובי, יש לי שתי שאלות. א', לימד פלוגת מסלול. רוצה לדעת איפה הייתה פלוגת מסלול בלחימה, להראות, תסבירו איפה הם היו. ב', מה משמעות המ"ק בלחימה? על המסלול אני אדבר. משמעות המ"ק, כמו שאמרתי לך, התחלתי את המלחמה כמ"ק וסיימתי אותה כמ"מ, אז כנראה שיש משמעות. חשוב מאוד באמת, גם כמו שכולם אמרו פה, להיות מקדימה עם הלוחמים. תור מ"ק מצפים ממך לאחריות יותר גדולה, וזה חשוב להראות שאתה אחראי עליהם, שסומכים עליך. יש חשיבות עצומה למ"ק בלחימה. חוץ מעניין שזה בשנייה יכול להתהפך ואתה יכול להפוך מפקד כיתה למפקד מחלקה או כל דבר אחר, המשמעות של מ"ק בסוף, כי הוא מפקד כיתה לכל דבר, ועכשיו הם הולך לסרוג בית, הולך למשימה נקודתית ולזמן מה, ומ"ק יכול למצוא את עצמו להישאר כמפקד אחראי על הכיתה שלו ולשמור על הבית ולמקם את האנשים ולבקר אותם ולתרגל אותם. זו המשמעות, הוא מפקד בסופו של דבר. אין צורך לשנייה לזלזל. אולי בשגרה אנחנו ככה אומרים מ"ק, לפחות בב"ח יש כל מיני מושגים של צינור וכו', אבל
זה שונה לחלוטין בלחימה, ומצפים הרבה יותר מהמ"ק מן הסתם, ויש מקום גם להביא את עצמך לידי ביטוי, כמובן. קובי אמר שהוא ידבר על הפלוגת מסלול, אני רק אגיד מילה לגבי המפקד בכלל. אני חושב שהמפקד, בטח המ"ק, זה מי שמיישר את הקו, וזה במקום עכשיו להגיד דוד, חיים, יצחק, קדימה לדלג, להסתער, אתה נותן את השם של המ"כ או של המפקד, וכשאתה אומר את המפקד יש אחריו עוד כמה קנים, יש אחריו עוד אמל"ח, יש אחריו עוד לוחמים, והוא זה בעצם שמיישר את הקו וגורם למשימה להצליח בצורה הרבה יותר טובה מאשר הפרטים. בדרך כלל כשאין את הגורם המקשר הזה, אז הפרטים או שהם קופאים במקום או שהם עובדים בצורה פחות מגובשת, ואני חושב שהמשמעות של המפקד מאוד מאוד קריטית בשלבים האלה. טוב, בקצרה, המ"ק הוא לדעתי הדרג הפיקודי החשוב ביותר, מעבר לאולי המ"פ מג"ד, בלי לפגוע במ"מים חס וחלילה. אני מדבר בזמן הלחימה. הוא בסוף זה שנוגע בחייל כל הזמן. זה ברור שדיברנו על כל המפקדים להיות מקדימה והכל ולהיות עם חיילים, אבל בסוף המ"ק זה שנוגע בחיילים בכל דבר קטן, בכל שנייה. ואני חושב שבאמת זה תפקיד חשוב מאוד, לא סתם זיו פה גיבור, כן? מישהו לא יודע. אבל כן, תפקיד חשוב מאוד, במיוחד בלחימה. שאלה שמופנית אולי יותר קצת לזיו, הוא נגע בזה. דיברת על שרשרת פיקוד שנפגעת, מ"פ סמ"ך מ"פ. אני יודע שגם אצלך היה מצב של מ"מ, אולי ניתן אולי לא, של הלם קרב. מה התחושה או מה זה בדיוק שיש לך מ"מ או שרשרת פיקוד שמישהו מקבל הלם קרב, אחרים נפגעים? איך מגיבים או מה התחושה בתוך הפלוגה של ביטחון שיורד, של פחד, של רבק? אתה לא... במצב של לחימה אתה לא חושב על כלום, אתה ישר מטפל, רק אחרי זה שאתה מגיע לארץ, אחרי הלחימה הזאת אתה מבין שאין איתך את המ"מ ואין איתך את המ"ק ואין איתך עוד מ"ק. רק אז אתה מבין. בסיטואציה עצמה אתה לא חושב, אתה מטפל, יש איתך עוד, היו לי 12 או 13 חיילים איתי, תחתיי, תחת פיקודי, ואתה לא יכול להראות להם שגם המ"מ נפל, כן, היה לו הלם קרב, הוא קיבל הלם קרב, לא הצליח לחזור ללחימה. ושתי המ"קים שלי גם לא היו יותר מדי באזור, אז אתה לא יכול להראות להם שאתה חלש או משהו, אתה מטפל את האירועים, את ההתקלויות שאתה נקלע אליהם ומנסה לשמור על שגרה כלשהי במחלקה. זהו, אין לך זמן לחשוב על זה אחרי זה שאתה מגיע לארץ ומנתח, ואנחנו עכשיו כמה שנים אחרי, אז אתה מתחיל להבין, יורד לך הסימון שבאמת היית שם לבד, אבל שם בזמן אתה לא חושב על כלום. אתה חושב איך להמשיך את השגרה ולהמשיך את הלחימה ולבצע את המשימה הכי טוב שאפשר. אילי אלכסב מפלוגת מסייעת, מחלקת השבע. רציתי לשאול לגבי לעזוב את הלוחמים, יותר האויב, איך יש את הלוחם הזה שמתרגל למחבל, הוא לא מכיר את החיזבאללה איך שהוא מאורגן, כאילו רציתי לשאול אם היה ממש, אם היה זלזול באויב או איך אפשר גם בשרשרת הפיקודית בעצם למנוע את זה בקרב, כדי לעורר את הלוחמים, כדי להגיד להם שאל תזלזלו, תהיו יותר רעיינים, איך תפקדו המ"מים עם המ"קים כדי למנוע את הדבר הזה. קודם כל אני לא חושב שהיה זלזול בחיזבאללה, להפך, באיזשהו מקום הייתה העצמה של היכולות שלהם. דיברו הרבה על היכולות של החיזבאללה ומה הוא יכול ואיזה אמל"ח יש לו וכל הסיפור הזה, ושהוא מצויד והכל טוב ויפה, באמת הוא היה מצויד. היו מקרים שאתה רואה חייל מולך, אתה אומר בוא'נה, זה
לוחם או חיזבאללון, ועד שהוא לא יורה בך, אתה אומר, אוקיי, זה חיזבאללון, יאללה, לתת אש. להפך, אני חושב שאולי היה זלזול אולי במחבלים הפלסטינים, בחיזבאללה הייתה יותר העצמה, והיה צריך יותר להגיד ללוחמים, שעם כל הכבוד ובכל השיעורי תודה שמסבירים על איך לוחם חיזבאללה נראה או איך הוא מתאמן, בסוף הוא לא שווה לאף לוחם, בטח לא בצנחנים. ואני לא אומר את זה סתם, כי האימונים שלהם, בטח באותה תקופה, היו אימונים מצומצמים, הם היו מצוידים, אבל זה היה אימונים מצומצמים, ואף אימון שלהם לא היה שווה אימון של לוחם והכשרה של לוחם. ועובדה שבכל מפגש פנים מול פנים, בסופו של דבר ידנו הייתה על עליונה בכל המקרים, בכל הקרבות. אני רק מוסיף משהו קטן. אחד, אני באמת חושב שלא היה זלזול ולא זלזלנו לרגע באויב שמולנו. אולי בגלל האי ידיעה דווקא מה אנחנו הולכים לפגוש בימים הראשונים, וכבר בשבוע הראשון, בכניסה הראשונה לבינג'בל, באחת הלילות שתקפו אותנו, וכשמסתכלים באמצעי ראיית לילה ורואים את החבר'ה שם דופקים דילוגים ותופסים מחסות, ואתה מנסה לראות עליהם ואתה לא פוגע, כי הם כנראה תופסים מחסות טוב, אז אתה מבין מול מי אתה גם מתמודד. אבל זה גם ככה מעורר אותך טיפה, ובאמת גורם לך גם לא לזלזל בהם, אבל כמו שגם משה אמר, בסוף כל מפגש כזה נגמר לרוב לטובתנו, אז כך שגם בעצמנו לא צריך לזלזל. שתי שאלות אחרונות, קדימה. קורן לוין, הלכוד. רציתי לשאול בנוגע לראות, כאילו גם בין הלוחם עצמם ובין הלוחם עצמו לרמה הפיקודית, מ"כ, מ"מ, מ"פ, האם זה באמת קורה? אני חושב ששחורי, המ"פ מסייעת, אומר את זה הכי טוב בסרט, ואני יכול גם להעיד את זה על עצמי, שלפני חודש, אחרי 7 או 8 שנים, אנחנו עושים מפגש פעם בשנה כל החברים, והמלחמה מאוד חיזקה את זה. לצערנו גם אנחנו נפגשים פעם בשנה ביום הזיכרון בהר הרצל, אז הרעות בין החברים מדהימה. עד היום אני בקשר עם רוב חברי המחלקה, וזה מדהים. אם אין רעות בתוך המחלקה, דעתי אין לך מה לעשות שם. זה לא עובד אחרת. זה לא בגלל הכסף, לא בגלל משכורת, לא בגלל תגמולים. אנחנו הולכים ועוזרים אחד לשני וסוחרים ומתחלקים בתיקים ומחליפים מתחת לאלונקה את החבר שלנו, אלא בגלל הדבר פשוט הזה שנקרא רעות. ויש אותו הרבה, ומישהו אין אותו, הוא פשוט לא היה נכנס, והיו גם כאלו שפשוט לא נכנסו. אבל מי שנכנס ומי שלחם ומי שהיה במלחמה וראו הרבה רעות, הרבה עזרה, הרבה תמיכה אחד בשני, יש הרבה דוגמאות, אבל זה למקום אחר, אבל באמת שרעות לא היה חסר. שחורי גם באמת נגע בזה בסיפור עם הרעות, הוא גם נגע במחלקה הכי ותיקה. אז המחלקה הוותיקה בפלוגה המבצעית הייתה מחלקה, מה שנקרא, קשת משמעת אפשר להגיד לזה. אבל מעבר לזה הם היו חברים מאוד טובים, וזה לא יעזור כלום שלקחת את זה מהם. היו גם חברים טובים לפני המלחמה. ובזמן המלחמה הם תפקדו מעולה, תפקדו הכי טוב. ולא שאני עכשיו מצדיק פה איזושהי התנהגות פלנגית ודברים כאלה תוך כדי השגרה, אבל אני אומר, מה שצריך לקחת מזה שהם באמת היו חברים טובים, הם היו מאוד מלוכדים, במלחמה הם הובילו, גם היום בקשר טוב, וזה באמת, זה דוגמה טובה לסיפור רעות. עומרי כמאל גדוד, רציתי לשאול לגבי המפות שיצאתם איתם,
איזה מפות וכמה השתמשתם בהן? איזה מפות? שנת 2000. מפות, קיבלנו באמת טאצות ודברים משנת 2000 מהנסיגה של צה"ל מלבנון. בוא נגיד שהלכנו בשביל מסוים ופתאום עוד 3 בתים היו שם. אז הקמן עשה הכל כדי להביא לנו, ובמהלך המלחמה זה קצת התעדכן, אבל בהתחלה אני זוכר שהיינו בהלם, קיבלנו מפות 6 שנים. מילה קצרה לגבי זה. קודם כל אני קצת יותר מעורה מה קורה היום עם המפות בצה"ל, אז אני יכול להגיד שהמפות קצת יותר מעודכנות, אבל עדיין התנהלות כלוחמים זה מאוד מאוד בעייתי, בעיקר בגלל המשקל. כל הפנקסים, כל הזה, זה משקלים אדירים שכשנגיע לקרב הבא, גם שם אנחנו נצטרך להחליט מה אנחנו לוקחים ולא לוקחים, ובתחום הזה יש לנו עוד הרבה מה להשתפר. מילה ללוחמים, למפקדים של גדוד 890 לסיום. שיהיה בהצלחה ותמיד תהיו מוכנים, אי אפשר לדעת מה יקרה מחר. אני חושב נקודה אחת שלא דיברנו עליה, הייתי בטוח שזה יעלה בשאלות, אבל זה נושא הרוח לחימה. בטח בעידן של היום, העידן הטכנולוגי, זה משהו שעולה כל הזמן, ואני חושב שבזה אנחנו צריכים להשקיע. אם קודם בתחילת דבריי אמרתי, השקעה בפרט, במסגרות הקטנות ובמקצועיות, מהצד השני חייבים לחזק ולשמר כל הזמן את רוח הלחימה של המסגרת, גם בערבים מן הסוג הזה וגם בכלל בשגרה, וזה האחריות כאן של כל המפקדים, מהמ"כ ועד המ"פ בפלוגות, וכמובן המג"ד וכל העוזרים שלו. רוח הלחימה זה משהו מאוד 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 חשוב, בלעדיו לא תעזור שום מקצועיות, זה חייב ללכת תמיד ביחד. אחרי אחת התקריות שהיה למחלקה שלי, ניגשו אליי כמה חבר'ה ואז אמרו, אתה יודע, אנחנו רק עכשיו מבינים למה התאמנו ולמה עשינו ולמה דרשתם מאיתנו כל כך הרבה, רק שהגענו לזמן אמת. אז לפעמים אנחנו מאוד באמת מבינים ולא מבינים את המשמעות או חשיבות של ההכנות ואימונים ותרגולים ועוד אימונים ועוד תרגולים ועוד אימונים ואין סוף דברים שחוזרים על עצמם, אבל אל תזלזלו בזה לרגע. יש מפקדים מעולים, קצינים ומפקדים מעולים בגדוד דעתי, ומאמנים אתכם ומכינים אתכם לרגע האמת, ואתם תגיעו ואתם תבינו שלא סתם עשיתם דברים. נגענו בזה כבר קודם, אבל באמת חבר'ה, אחריות אישית. אין לי, לא המפקדים שלכם, לכם. המפקדים שלכם ידאגו לאמן אתכם, לקבוע לכם תרגילים, מטווחים, הכל, אבל אם לא תסתכלו בכוונות בתרגיל, גם בקרב זה לא יהיה. זאת אומרת, אם בסוף לא תתאמו לעצמכם את התיק בתרגיל, תגידו, טוב, בקרב אני כבר אתן את התיק. לא, זה לא עובד ככה. אין מה שיש בתרגיל, מה שיש באימון, זה מה שיהיה בקרב. זה פשוט אחריות אישית שלכם, כל אחד מכם. מפקדים יקבעו לכם את זה, אבל אתם תחליטו איך זה יקרה. וזהו, אתם נמצאים באחלה גדוד, אחלה חטיבה, מסורת אדירה. תהנו. תודה רבה לגיא, אנטון, זיו ומשה. תדעי מה לעינינו נראה, עצים סביב, רמי צמרת, החרוכי גזע, בתים גדולים סביב, החרוסים הם דהוי צבע, מעליך על הריסות אני
אמא, ותאמיני לי אין כאן שום אגס ואין כאן פרח. לא גיבורים אנחנו, כי מלאכתנו שחורה, תשקע השמש תבוא העלתה, ואז נמנו בבגדינו במיטה. כן אמא זה חשוב, זה קשה וזה נורא. לא גיבורים אנחנו, כי מלאכתנו שחורה, תשקע השמש תבוא העלתה, ואז ננו בבגדינו במיטה. כן אמא זה חשוב, זה קשה וזה נורא. בחיי שזה קשה, אך אני נשאר, ארוכה אפלה ושחור האופק, וכחול שמיים כאילו משתהה, והוא ממתין ולא נוגע, הוא לא נוגע באופק הכחול, ביניהם חלל, שום קשר בכל השאר. זה קשה מאוד אך אני נשאר, יש כאן גדר תיל ואחרי החרב שלופה, אמא אבא וכל השאר. לא גיבורים אנחנו, כי מלאכתנו שחורה, תשקע השמש תבוא העלתה, ואז ננו בבגדינו במיטה. כן אמא זה חשוב, זה קשה וזה נורא. לא גיבורים אנחנו, כי מלאכתנו שחורה, תשקע השמש תבוא העלתה, ואז ננו בבגדינו במיטה. כן אמא זה חשוב, זה קשה וזה נורא. כשהלילה תם והשמש מאירה, את תדעי אמא מה לעיננו נראה, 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 מה לעיננו נראה. אני מתכבד להזמין את אלוף משנה קובי כץ, מג"ד 890 במלחמת לבנון השנייה, ללמד אותנו לקחים לרמת הלוחם מתוך ניסיונו במלחמה. פה כיסוי למקרן. קודם כל ראיתי שהסתבכתי כבר בתחילת הערב שבאתי על בית, מקווה שמיכל יסלח לי. ערב טוב לכולם. קודם כל אנחנו נמצאים בעיצומו של מבצע לאיתור החטופים. החטיבה נמצאת כרגע לדעתי בסריקות. אנחנו מקווים שנסיים את המשימה, או שסיסמת הגדוד לא חוזרים עד שמבצעים, אז אני מקווה שנמצא אותם בחיים. אני שמח על ההזדמנות לדבר עם הגדוד, כי אני חושב שאחד מהדברים שאנחנו לא נוטים לעשות כמו שצריך זה ללמוד מלקחי העבר ולהתכונן למלחמה הבאה. זה בטבע שלנו, אנחנו מתעסקים במשימות, באימונים, בתרגילים, בתכנונים האופרטיביים, וכשאנחנו מגיעים למשימות, לאו דווקא במלחמה, גם בשגרה, הרבה פעמים אנחנו למדים שהיו במקומות האלה כבר לפנינו, התנסו, למדו לקחים, וחכם זה שלא חוזר על טעויות שעשו בעבר. אני מתחיל ממה שסיימו פה, ואני את הלקחים שלי ימחיש דרך 3 סיפורים על המלחמה. אחד זה בפתיחתה או ההתכוננות למלחמה, ו2 סיפורים משני קרבות. אני 3 שבועות לפני המלחמה נמצא בשיחה למפקדי פלוגת נובמבר 5, פלוגה שעלתה לגדוד בחברון, ישבה באברהם אבינו, ואני עושה שיחה כמו שאני נוהג לעשות למפקדים בכניסה לגזרה, ומדבר איתם על העבודה, קצת תדריך על הדגשים המבצעיים, ואני מספר להם שהם פלוגה בגדוד,
נגמר האימון המתקדם, אתה לא באב"ח, אם קורה משהו, אז מקסימום אתה מתגבר גזרה כזו או אחרת, אתה כבר בגדוד, אתה פלוגה מבצעית, וכל יום יכול לפגוש לך אירוע. אני נהגתי באותם ימים, בשיחות שלי עם הפלוגות, להגיד, חבר'ה, אנחנו גדוד, אנחנו גוף משימתי, אנחנו צריכים להיות מוכנים בכל רגע ובכל עת, לכל משימה שלא יטילו עלינו. וכשהייתי צריך בתור מג"ד לבחור גם בסיסמה לגדוד, אמרתי, אני מחזיר עטרה ליושנה, לא איזה סלוגן שהמג"ד אחריי יחליף. לקחתי ציטוט מדבריו של משה דיין לגדוד 890, או יותר נכון ליחידה 101, שמנה יצא גדוד 890, כשהוא שולח אותם לאחת המשימות שלהם, אמר לאריק שרון, לא חוזרים עד שמבצעים. וזה מה שתדרכתי את המפקדים, ובסיום דבריי אמרתי להם, תקשיבו לי טוב, מחר יכולה להיות מלחמה. מחר יכולה להיות מלחמה ואתם פלוגת מסלול, תצטרכו להילחם יחד עם הגדוד, ואני לא בטוח שאני אצליח לתעדף את המשימות בין פלוגה כזו לפלוגה אחרת. והרי זה פלא, 3 שבועות אחרי, לא תכננתי את זה, הייתה מלחמה, והפלוגה הזאת מצאה את עצמה, כבר ביומה הראשון של המלחמה נכנסתי בגדוד לבינג'בן. אנחנו ישבנו בחברון, החטיפה של גלעד שליט, ההתגלגלות קדימה, והמסר הראשון שאני רוצה להעביר לכם, ההתכוננות למלחמה, זה שהמלחמה מפתיעה. דיברו על זה פה המפקדים. אתה לא יודע מתי תפגוש אותך ואיך היא תפגוש אותך, ואתה צריך להיות מוכן. מוכן מרמת החייל ועד רמת המג"ד. משה אמר, בין החטיפה של גלעד שליט לחטיפה של החיילים בצפון, נכנס תפקיד קצין אג"ם. נכנס תפקיד קצין אג"ם, מכיוון שהוא הגיע מתפקיד מ"פ, לא היה לו חופש, אז הוא נסע הביתה איזה סוף שבוע, באותו יום שהוא נסע הביתה כבר הקפצתי אותו לגדוד, למלחמה. הגדוד היה אחרי 6 שנים ללא אימון, אבל עשה לא מעט מבצעים בשכם, ברמאללה, בבית לחם, בטול כרם, והיה מאוד מנוסה בלחימה בשטח בנוי, אבל לא עשה אימונים. והמלחמה תפסה אותנו כשאנחנו בלי אימונים. לא תרגילי כיתה, ולא תרגילי חוליה, ולא תרגילי פלוגה, ולא תרגילי גדוד. והדבר הראשון שהטלנו למפקדים לעשות, זה לעשות מסדרים, לראות שהציוד ערוך, לא ידענו מה יהיה בין החטיפות, עוד לא הכריזו על מלחמה. אמרנו להם, לכו בחברון, תמצאו פינות, תעשו תרגילי חוליה וכיתה, לא יודע מי הספיק. תעשו מטווחים, תאפסו נשקים, ברמה הכי בסיסית. הגדוד ביום שישי לא הוחלף בגזרה, למרות שהבנו כבר שקורה משהו וש101 והגצר עלו למעלה. לקחתי את 4 המ"פים, 4 מחלקות מובילות בכל פלוגה, ועלינו להתאמן באליקים. בסוף, ביום שבת, תוך כדי השבת, כוננות מתפללים בחברון, הגיעה הפקודה והגדוד הוחלף תוך כדי השבת. רק במוצאי שבת במסע פילים ירד לשטח אזור הר חורשן שאתם מכירים, בצפון ליד זיכרון, והיינו בטוחים שגם במצב הזה יהיה לנו עוד 2-3 להתאמן, לעשות מסדרים, לקבל ולסדר את הציוד. ואני אומר לכם עוד פעם, המסר שלי לכם זה יפתיע. במוצאי שבת, שעה 10 בלילה, סיימתי לתת פקודה למ"פים. אמרתי להם, חבר'ה, כנראה ביום שני נכנסים, יש לכם עוד 24 שעות, 36, ללמוד את המשימות, להתכונן. עוד לא הספקתי לשחרר אותם לשטח, התקשר אליי המח"ט, אומר לי, כניסה מחר בלילה. החזרתי את המ"פים אליי ב-12 בלילה, נתנו להם פקודה ליום ראשון, וביום ראשון, אחרוני המחלקות הגיעו עם האוטובוסים בשעה 6 לשיחה הזאת שראיתם בדישון. מי שלא הספיק להגיע לשיחה בפלוגת המסלול, כי הייתה אחרונה בסדר עדיפות באוטובוסים, עדיין יש סדר עדיפות לפחות בפתיחת המלחמה, וחלק מהכוחות נכנסו למלחמה ללא תדריך אפילו. ירדו מהאוטובוסים, העמיסו את הציוד מה שהספיקו, ועלו על האוטובוסים שהובילו אותם לגדר. כלומר, חברים, זה לא נוהל קרב קצר למעצר באיו"ש, זה לא נוהל קרב ארוך למשימה, זה יכול לפגוש אותך בלי תדריך גם. ולכן, מה שאמר גם אנטון וגם משה וגם החבר'ה פה על הבמה, מצב הפתיחה של המלחמה זה מצב הסיום עד אותו רגע של המסגרת והחייל. חייל שלא היה בכושר, אין זמן לעלות את הכושר עכשיו. חייל שלא יודע לפגוע בנשק והנשק שלו לא מורפס, אין זמן לאפס את הנשק. מ"מ שלא יודע לנווט,
הוא לא לומד עכשיו ניווט תוך כדי, הוא משתפר לאט לאט, הוא מעלה אותך על טרסות, מוריד אותך מטרסות. אבל זה הממם, לא מאשים את ממם האחות של הגדוד, הוא לא עשה אף פעם אימון גדודי, שבו הוא הוביל גדוד שלם אחריו, הוא נע עם המחלקה. אז הוא חושב שלקפץ טרסה זה עכשיו 300 לוחמים מאחורה. מצב הפתיחה במלחמה זה מה שהגעת עד אותו רגע. ולכן, מסגרת שלא מאומנת ולא מוכנה, היא לא תפתח את המלחמה כמו שצריך. אני זוכר את אריה שחורם מטרטר לי בראש כשהייתי בישיבות, אני רוצה אימון ל5 ואני רוצה אימון ל7, אמרתי לו, אריה, עזוב אותך, נו, עוד אימון למעצר. המחלקות במסייעת הגיעו בקשירות סבירה למלחמה, כי המ"פ שלהם התעקש לאמן אותם. הוא התעקש להביא את המש"קיות של ה7 מביסלח, שעשו להם אימון בחברון בשטח של המוצב, והרגמים שלו ידעו לראות במלחמה. חוליות הגיל או חוליות התצפית ידעו לעשות תצפית, לא כאלה היו המשימות שלהם באיו"ש, הם עשו בעיקר מעצרי, או שמרו 8-8 בעמדות. הם ידעו לתצפת כי המ"פ והמ"מ התעקשו על הקשירות שלהם. ולכן זה המסר הראשון שלי. אתם פה צריכים להקפיד על המסדרים, על הכוננות האישית, על הכושר הגופני ועל הפק"ל והידע המקצועי מרמת החייל ועד רמת המפקד, כי אתם לא יודעים מתי המלחמה תפתיע אתכם. גם הסבב שאנחנו נמצאים במהלכו כרגע, קצת הסלמה בעזה, חיזבאללה, שכבר משועמם מהלחימה בסוריה, שאוטוטו נגמרת, יכולה להתפתח לנו פה חזית, ומהר מאוד הגדוד הזה מרמת הגולן נמצא את עצמו במלחמה. אז זה ככה להכנה, ואני אומר לכם, הכניסה למלחמה הייתה טראומטית. מי לי כמגד ולמטה עד אחרוני הלוחמים. לא נכנסנו טוב בלילה הראשון. ולאט לאט הגדוד השתפר במעלה הדרך. הקרב השני שלנו היה בעיירה שנקראת איתי שייב. זאת העיירה או הכפר שממנה יצאו המחבלים לבצע את אירוע חטיפה. זה היה אחרי שבוע לחימה בבינג'בל, הגדוד כבר היה מנוסה בתנועות, בארגון הציוד, ואני חושב שהכניסה הזאת כבר הייתה יותר טובה. כמו שמעתם, גם למשימה הזאת התכוננו עד אותו ערב לכבוש את הצד המערבי של איתי שייב. 4 שעות לפני אני מגיע לקפ"ק 2, אומר לי הקצין אגם יקי, שמע, הגצר, לא הולכים לכבוש את הקסבה, הם נעים צפונה כבר, אתה מקבל את המשימה שלהם. חזרתי לגדוד במקום לעשות קפ"ק 2, שהתוכנית סגורה, תפורה, כל אחד יודע לאיפה הוא הולך לפחות בשלבי הפתיחה. אני מודיע למ"מים, זה היה קפ"ק 2 ברמת מ"מים, חבר'ה, שינוי משימה. זה לא קפ"ק 2, אני נותן לכם עכשיו קפ"ק 1, אבל בזמן עומדים, עוד 3 שעות, הגדוד יוצא. מה שתספיקו, תספיקו. חילקנו בתים, תצפית על הכפר כבר עשינו יום קודם, ויצאנו לביצוע המשימה. התנועה הייתה לא ארוכה, 4 קילומטר לטעמי, פרסנו את המסייעת סביב הכפר, 5 בתצפיות, גם עם כוחות של נ"ט, המסייעת עם ה7, היו פרוסים גם באזור מוצב לבנה, נתנו מעטפת, היה לנו גם איזה 2 טנקים, תוך כדי לחימה גם ירו עלינו. אז הייתה מעטפת חזקה, התחלנו תנועה לכיוון הכפר, מיקמנו את פלוגת המסלול על הרכס השולט על הכפר, בדרך עברנו גם איזה שמורת טבע שהייתה מאוישת בלא מעט לוחמי חיזבאללה.